קורה אנשים כאן רואים בעוד סרטון חדש. היום תנחשו מה הדמות שלי, תכתבו בתגובות ותוך 10 שניות, ומי שהצליח לא לרמות בזה 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כל הכבוד למי שניסה, לבואו. ועכשיו, היום, בואו נתחיל לשחק. תנו בלייק לסרטון, תנו בסאב, לחצו לי בפעמון, זה היה מאוד חשוב לי. ובואו נתחיל לשחק. אוקיי, עכשיו בואו נעשה עוד לוג. עוד שחקן. תכתפו בתגובות איזה שחקן אתם רוצים שאחרי זה אני אשים, אוקיי? ואז אתם תבחרו. תתנו מלא לייקים. אם נגיע לאיזה 5, כי זה הפעם הראשונה שאני עושה סרטון ויתנו לי לייק, איזה 5 לייקים. איזה לא 5, איזה 20 לייקים. 5 לייקים בעצם. אז אני אעשה לכם עוד סרטונים הרבה יותר טובים ממה שאתם רוצים. אני אשחק עוד פעם גם רולסטארס שלכם. אוקיי, בואו נעשה משחק עם ביטה, רגע. 7, 7, 7, ניה! אוקיי, בואו נתחיל. נתרמה לי כושר, זה חשוב. אני ככה. חיקוי. יום. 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 חמש. אבלי. שיט. אוקיי, שוב פעם, סלטי. אבום, זה אני אבס. אבס, לבוא, לא מרזים לי לגעת. אוקיי, בואו נשאר את זה במקומית.